את בטוחה שאת לא רוצה שאני אבוא איתך לבית של אורי? מה, אני אגיד לגידו שאני לא מגיעה היום. לא, עדיף שלא. תחשבי, יש שכנים הראו שתי בנות שמגיעות לחלון הזה? אפשר להזמין למשטרה. מה קורה? אני חושבת שלשאולי כבר לא אכפת ממני. איזה שטויות את מדברת? לא, ממש לא שטויות. ספרי לה איך הוא התנהג היום. לא, הוא באמת היה קצת מוזר, אבל אולי זה בגלל השיער הזה. מי? הידיד החדש של דניאלה. הראשונה ששמעתי עליו. מי זה? סתם מישהו שהכרתי שנסעתי לצימר עם ההורים שלי. למה לא אמרת כלום? כי סתם, נו, זה לא זה. או שהוא עוד כועס עליי, או שלא אכפת לו ממני. איך הוא הגיב לזה שאת הולכת עם שיער לסרט? את הולכת איתו לסרט. הוא לא הגיב, הוא היה אדיש. נו, אולי פשוט סומך עלייך וזה לא מפריע לו. נכון, מה? ידיד, זה לא חייב להיות משהו רומנטי. לא בטוחה שזה נכון. למה לא? כי תמיד יש מתח. אולי נהיה יותר מידידים, אולי אנחנו צריכים להיות יותר מידידים, אולי היא רוצה שנהיה יותר מידידים, אבל מתביישת. אבל לפעמים זה עובד, מה? תראי אותי ואת יונתן. בינתיים. שום בינתיים. זה בדיוק מה שזה צריך להיות. דווקא חבל. טוב, אני חושבת. למה חבל? מה, זה טוב כמו שזה. תראי את עידו ורוני, לדוגמה. למרות שהם יותר עובדים ביחד מאשר ידידים, זה לא. תן לי את עכשיו. מה? תן לי את הכסף. זה לא מפריע לך? לא. די! נראה לי עצוב לחשוב שבנים ובנות לא יכולים להיות ידידים. למה בעצם? כי ככה זה בטבע? באמת אין כלב וכלבה ידידים. נו, מה הקשר? ולחיות אין וואטסאפ ולנו יש. מה, בני אדם זה זן קצת יותר מתוחכם. אז ידידים זה מתוחכם? כן, ידידים זה אחלה. אז למה אני מקנאה? טוב, זאת שיחה ממש מעניינת, אבל אני חייבת לזוז. הוא אמור להיות בסיבוב שלו עכשיו. תיזהרי ממנו. שהוא ייזהר ממנו. את זוכרת את הכלב והכלבה שהיו לי, מיכל וגוצ'י, כשהייתי קטנה? נו. אז כמו שאני חושבת על זה, אני לא בטוחה שהם יהיו ידידים.